כשאני רוקדת אני מרגישה חופשייה ומלאת אנרגיות וחיים. וטוב לי כשאני רוקדת, זה מוצא אותי מכל שאר הדברים. אני מרגישה כאילו כל העולם בא לראות אותי. זה מין רגע כזה שלי עם עצמי ושל הגוף שלי. כמו שיש אנשים שיכולים לדבר מאוד טוב, אז אני יכול סוג של לפתח תקשורת או סוג של להעביר משהו דרך זה שאני נע, דרך זה שאני זז. אנחנו בקרן התרבות אמריקה ישראל מעניקים לאמנים הישראלים הצעירים את ההזדמנות לשאוף ולהגיע לרמות האמנותיות הגבוהות ביותר. המחויבות והחיוניות של הצעירים שלנו הן מקור לגאווה והשראה לכולנו. מעבר לתמיכה הכלכלית של הקרן, הקרן היא מעין זריקת עידוד. ובכלל זה נותן לי הרגשה טובה להתמקד ולהמשיך לעבוד קשה במקצוע ולעשות מה שאני אוהבת לעשות. החיים של הרקדנים הם קשים כי צריך לקנות הרבה דברים כמו בגדים ונעלי בלט ונעלי פוינט, שזה דברים שעולים המון כסף. הקרן, בזכותה, יכולתי לשלם על הרבה דברים ש... לא יכולתי לשלם לאיזה, כאילו, בלי המלגה.